עסקנו בשלנו, רק בשלנו, בלי לבקש גדולות ונצורות. שלווה מופרת וכבר אחרת, ואין טעם לחסות, כי בפתח נכנסות התמורות. מי שצמא לכל מחווה של חסד, אוזנו תופסת, איך הקריאות חוצות אל הרחוב. שואל עדיין, שואל מאין, כן מאין כוחות לשאול. זה בזו נביט ונטמע שנית, אם ראינו נכונה. לפעמים אני, לפעמים אתה קוראים לנחמה. זה בזו נביט ונטמע שנית, אם ראינו נכונה. לפעמים אני, לפעמים אתה, כה זקוקים לנחמה. מי שחווה את בערת הקיץ, ליבו לבית, ופני הנוף ראי לחרדותיו. את מי ישביע, את מי יגיע, ועל מה יתפלל עד סתיו. זה בזו נביט ונטמע שנית, אם ראינו נכונה. לפעמים אני, לפעמים אתה, כה זקוקים לנחמה. זה בזו נביט ונטמע שנית, אם ראינו נכונה. לפעמים אני, לפעמים אתה, כה זקוקים לנחמה. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו הנאמנים והאמיצים. מתנדבים ומתנדבות בצבא, במשטרה, באזרחות, תושבים ותושבות, גברים, נשים, טף וקשישים, אשר קרפו את נפשם במלחמת ההגנה על הגבול ועל האדם, מאז שפרצה בבוקר שמחת תורה. יזכור ישראל ביובל ויתאבל על הזיו העלומים בחמדת הגבורה, בקדושת הרצון והמסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יזכור עם ישראל את הנפשות הטהורות של בניו ובנותיו הנאמנים, האמיצים, אנשי העבודה והשלום. קורבנות הטבח, השבת השחורה, תשפ"ד. נזכור את הנרצחות והנרצחים בבתיהם, בקיבוצים, במושבים, בערים ובחבל עוטף עזה, שנפרצו ונכבשו בידי אויב אכזר וחסר רחמים. עת האם האוחזת בשארית כוחותיה בידי דלת הברזל לגונן על משפחתה מפני המזיד שמתנגד. עת האב המשליך את ילדיו מהחלון ביתם הבוער ומזנק אחריהם וסופג בגופו את קליעי העופרת. עת הרעים שהנמלטים בשדה הקרב ובשדה מפני המרצחים ובמפלט אין. נזכור את אמיצי הלב וברי הלבב שנחצו להגנת היישובים, את הלוחמות והלוחמים בכיתות הכוננות, פקוחי העיניים שקדמו פני האויב ונשקע מדל והשליחו נפשם מנגד. את החיילות והחיילים במצבי הגדר שנלחמו בעוז מעטים מול רבים ונפלו חלל. את אנשי כוחות החילוץ וההצלה, שירות הביטחון הכללי, המשטרה וצבא הגנה לישראל, שחשו מרחבי הארץ לעזרת אחיהם המתקפים וקראו בשדה הכתב.
אנו מתכנסים היום לציין שנה לאסון הגדול ביותר של מדינת ישראל בכל שנות קיומה. כל זה קרה ביום ה-1 באוקטובר, יום עצוב כל כך. בתוך פחות מ-24 שעות, מדינת ישראל השתנתה ללא הכר. ההיסטוריה דפקה בדלת. ומאז השואה לא נרצחו כל כך הרבה יהודים ביום אחד. הארץ התמלאה בהורים ואחים שכולים, באלמנות, ביתומים. הרשתות החברתיות התמלאו בפוסטים של אנשים שחיפשו את יקיריהם. מאות אלפי אזרחים מיישובי העוטף ומגבול הצפון נמלטו מבתיהם והפכו לפליטים. מתוך אותה קטסטרופה היסטורית איומה שעמדה לכלותנו, קמו עלינו גיבורים. בתוך האפלה המרה הזאת בקעו עולמות של אור, אין ספור גיבורים וגיבורות, שעטו אל לב התופת, סיכנו את חייהם ולעיתים אף הקריבו את נפשם למען החיים. למען העתיד למען הסיפור ששמו מדינת ישראל. במותם ציוו לנו את החיים. השליחות שלנו היא לחיות בדמותם ובנפשם. 7 באוקטובר, הבוקר הקשה ביותר. בוקר עם דאגה, פחד וכאב. אני פה לספר על המשפחה שלי. בן דוד שלי התקשר לאבא שלי ואמר לו, עמית, אבא, אמא ואביגיל נרצחו, ושהוא ואחותו לבד בממ"ד לצד אמם שנרצחה. בפחד עצב ודאגה גדולה, אבא שלי נסע כמה שיותר מהר לעוטף, אבל לא יכל להגיע לכפר עזה. אז הוא הגיע להורים שלו וניסה להזיק עזרה לאחיינים שלו. לאחר שעות ארוכות וקשות של פחד וחוסר אונים, הגיע חילוץ אל הילדים. אין דרך להקל את מה שהם עברו, ואין דרך שאנחנו נבין את הפחד והכאב. בעיקר ניסינו להיות כאן בשבילם. 3 ימים לאחר מכן, כשהילדים עדיין בהלם, הגיעה הבשורה שאביגיל הקטנה נחטפה לעזה. ועוד מלחמה התחילה למשפחה שלנו. המלחמה למען החזרת החטופים, החזרת אביגיל אלינו. לאחר 51 ימים בשבי החמה, אביגיל חזרה הביתה בריאה ושלמה. אנחנו לא שוכחים את הכאב, רק מנסים לאחות את השברים. כוכב רחוק שלי, אני את אני, הייתה זו רק בחירה אחת, עכשיו אני פה, אין יותר את. פרח שלי כל כך יפה, העיקרון גבר, דמותך מולי ניצבת במראה, ונעים לי לחיות, לבחור לעשות, נשארת רק במחשב. הגשם מטפטף דמעות, מציף את החובות, הייתי רוצה שתראי את זה, אבל מה שקורה קורה. פרח שלי כל כך יפה, העיקרון גבר, דמותך מולי ניצבת במראה, ונעים לי לחיות, לבחור לעשות, נשארת רק במחשבות.
כשצלצלת רעד קולך, ואני ידעתי שאני אבל בגללך, ולא היה לי צורך לשמוע את דברך, כי כשצלצלת רעד קולך, ואני ידעתי שאני אבל בגללי, ולא היה לך צורך לשמוע את קולי, כי כשצלצלת רעד קולך, ואני ידעתי שאת כבר עינך. הביתה, אבי התקנא. אבא קום כבר, אבא תתעורר, אמא פה פצועה, זה לא עובר. אמא, אבא שוב הלך לישון, אולי כי יום שבת זה לא ראשון. אל כל הרעשים, הבלגן, ואין טעם, הכל סתם, תחזירו לי אותו, הביתה עכשיו. ואין טעם, הכל סתם, תחזירו לי אותה, הביתה עכשיו. הכל חשוך עכשיו, כיבוי אורות, אולי ליום, יומיים לפחות. כי בין ייאוש לתקווה יש לי חלום שכל זה ייגמר, אוכל לנשום. בין כל הרעשים, הבלגן, ואין טעם, הכל סתם, תחזירו לי אותו, הביתה עכשיו. ואין טעם, הכל סתם, תחזירו לי אותה, הביתה עכשיו. על הזמנים בהם היינו יחד
עצוב, ואיפה את ואני באמת. ילדים הולכים, אמהות בוכות, תגידי מה פה חשוב באמת. כמה נתעסק וכמה נתעכב עוד על השונה, ואיפה לא היינו מה שאנחנו באמת. הימים עוברים והשנים רצות, ואיפה את ואני באמת. ילדים הולכים, אמהות בוכות, תגידי מה פה חשוב באמת. הימים עוברים והשנים רצות, ואיפה את ואני באמת. אמהות בוכות, תגידי מה פה חשוב באמת. הימים עוברים, שנים רצות, את ואני באמת. אמהות בוכות, מה פה חשוב באמת. הימים עוברים והשנים רצות, ואיפה את ואני באמת. ילדים הולכים, אמהות בוכות, תגידי מה פה חשוב באמת. הימים עוברים והשנים רצות, ואיפה את ואני באמת. חוט השבעה באוקטובר, יואב גינאי. החוט שנחרך על צוואר כל אחת ואחד בשבת השחורה שידענו. מתפתל כבר שנה כנחש מפוחם, כחוט השני הוא נשזר בקרבנו. כן חוט השני צבוע דממה, הוא חורך שתי בערב כל יום כל דקה. חוד המחט ננעץ בעמקי הנשמה, ודוקר בה על רקע צריכות אזעקה. זהו חוט השבעה, לך מדם ודמעות, הכורך זה בזה יבוכבי מסיבה, עם בגדי תינוקות ומדים וזוועות, וגבורה וסיבים הסומרים על הבד. סיב עצוב מתפצל השולח שלוחות, והופך לחוט תיל חוצה מנהרות. שמני חטופים במחשך דואחות, ומצפות כבר תריסר חודשים לחירות. זה הבד שנפרם בליקוי מאורות, עם הזמן הקודם ונתפר מחדש ערוגות ערוגות, שמאפר אולי עוד יצמיח פרחים. מה נעשה עם השברים הרבים והקשיים שנערמו בחיינו? אנחנו, העדים של המציאות הזו, מספרי הסיפורים שלה. אנחנו שומרי הזיכרון. אנחנו אלה שנחבר את חלקי הפאזל הזה. האופן שבו נעצב את העלילה ונשמר את הסיפור בתוכנו. הוא שהכריע אם נוכל להיוולד מחדש כאומה. אומה חזקה יותר, בטוחה יותר וסולידרית יותר. לא כזו שמושתתת על אימה, אלא על חוסן, באשליה שבעין. שכחנו שאנו שותפים לברית גורל. ודאי שלא היינו בשלים לחשוב על ייעוד משותף. אחרי כ"ב בתשרי, 7 באוקטובר,
שני הפרמטרים הללו לא יכלו להיזנח. חייב אדם לראות את עצמו כאילו יוצא מבארי, מכפר עזה, משדרות ומאופקים. לזכור ולא לשכוח עד היום האחרון. לא כדי להזין את הפחד, להפך, כדי לקונן את התקווה. עוד ישובו זקנים וזקנות ממקצועות בארי, ברחובות העיר שדרות ימלאו ילדים ומאופקים. הבתים הסופים יתעוררו מחדש, הנרים יחרשו והרגליות יקצפו. האיום הקיומי יוסר, זוהי לא נבואת מלחמה, זוהי תוכנית עבודה. הכי מפחיד זה הגעגוע, שנוחת עליך בלי להודיע, גורם לך לבעוט ברגע הלא מתאים, בדיוק בקופה עם הדברים בשקית. הכי צורב זה רגש אשמה, אך לא היית איתה ברגעי האימה, בשעות שהייתה תחת אש וגם, היא רק רצתה שתגיד הכל יהיה בסדר. לעולם לא עוד, אמרו לנו הורינו, לעולם לא עוד הבטיחו מנהיגינו, לעולם לא עוד אמרנו לילדינו, רק העולם כבר לא עוד עבורנו. הכי מפחיד זה הגעגוע, אך לא היית איתה, היא רק רצתה שתגיד הכל יהיה בסדר. נשארנו לבדנו, הכי מפחיד זה הגעגוע. Is black and full of pain on that Shabbat, a holy day, but hope still lingers here, and love is not over yet, 'cause we will win and see them home again. Again, we'll see them home again, home again, we'll see them home again, see them home again. See what they did, they have no shame, an orphan child, tears fall like rain, but once she feels from the monsters in the dark. Now in that cave, the monsters in her bed, see them home again. נישא תפילה, שכל החטופים יחזרו הביתה במהרה בשלום ברפואת הגוף והנפש, שהמשפחות יחבקו אותם בקרוב ובאהבה. נישא תפילה להשלמת כל הפצועים והפצועות בתקווה המרפאה וכן הנורא. נישא תפילה, שכל החיילים, החיילות וכוחות הביטחון ישובו בריאים ושלמים. נישא תפילה לשובו מהיר והבטוח הביתה של כל המפונים והמפונות. נישא תפילה לשלום ולרפואת כל השבור, הכואב, הדואג והעצוב. מי ייתן ויבוא שלום עליהם, ונאמר אמן. אם האור יקווה בינינו, נדלק במקומו. אם הים מסתבך בינינו, נתרחק ונחזור.
עם הזמן יתקלף העצב, תעזרי לו לחלוף. אם את לא בטוחה, אני אשלח לך סיבות. מחכה לך בסוף